ומוכן. בוקר טוב צופים. בוקר טוב. אבא בגד עושה. השעה 6 בבוקר. מיילו העיר אותי. כי היום אני הולך לצלם סרטון עם מיילו. אבא. אכלתי כמו ילד בן שנתיים למשך יום שלם. מה שמיילו אוכל, אני אוכל. מה שמיילו שותה, אני שותה. זה מתחיל עם שוקו כמובן. וחלב. שוקו. אתה שותה שוקו גם. אני הולך לשתות היום שוקו גם, כן, בבקבוק הזה אני הולך לשתות, ואני הולך לשים בדיוק מה שאתה שמת. אז בעצם הכל התחיל בזה שראיתי את הסרטון של מורן ושל אמא, שמורן אוכלת בעצם מה שהיא ילדה בת 5 אתה אוכלת במשך יום שלם. הוא הולכת לאכול תפריט של ילדה בת כמעט 5. ואמרתי לעצמי, אם מורן יכולה, גם אני יכול. אז עכשיו הוא אוכל עם השוקו, תמיד הוגי. זה מה שאנחנו אוכלים. מה זה, לא יוצא כלום כמעט מהפייה הזאת, תראו, זה חור קטן, מה זה? תיקח לי שעה לסיים את השוקו הזה, זה הולך להיות אתגר. לא פשוט, אבל לא אכפת לי. אם אורן יכולה לעשות את זה, גם אני יכול לעשות את זה. אנחנו שותים שוקו, זה שיבול משקל, זה גדול, וזה קטן. אתם קולטים שאני לא הולך לשתות קפה על הבוקר, אין סיכוי שאני אתעורר ככה, מה אלו? העיניים שלי חצי פתוחות. אתם עדיין לא חלק במשפחה שלנו שהולכת בגדלה משבוע לשבוע, תמחו את כפתורה. פיילו. וצלצלו בפעם. פעמו. כי אתם יודעים כמה אנחנו אוהבים לשמוע את ה... קרטון. דינג דינג. הפעמון. דום. אז עברה שעה, הבנות התעוררו בשעה טובה. מה שעכשיו אנחנו הולכים לאכול איזה ארוחת הברנץ' של מיילו. או! מישהי פה מצטרפת אלינו. מה שהם אוכלים עכשיו בין הבוקר טוסט, תפסיק לקרסם את הפיצה. כל אחד מהם אוכל חצי, וגם אני אוכל חצי, כי אני בעצם אוכל מה שמיילו אוכל למשך ימים. יום שלם. זה שלך וזה שלי. כל אחד קיבל חתיכת גבינה צהובה קטנה. אוכל ביחד. רינג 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 רינג, הטוסט של מיילו מוכן. רגע, מיילו, אתה אוכל? לפני שאני אוכל. הוא מוכן. וואו, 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 וואו. וואי, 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 תראו איך הוא נפתח עם הלימה, לימה, לימה. לא, אני מבין את זה, הוא פסים. ועכשיו התואר שלי, לשים את הטוסט בפנים. תודה רבה, בשעה טובה. אבא אכל רק עוגיה אחת מהבוקר. אתם חושבים שאני יכול להתקיים עוגיה אחת בבוקר? לא, ממש לא. אני שוקל 75 קילו. לא, אבל 80. אבל אמא, היום אנחנו גנב גונב לי? שיש לנו מאוד. תפסיק לגנוב לי את האוכל. תראו מה קרה לטוסט, כולו נדבק. אז בואו לסלון. מי קרסם ככה את הפיתה? מיילו. איזה חבלן. אז עכשיו אני אוכל ירקות. אני מביא לך זמן לא אכלתי טוסט, נשבע לכם, לא אכלתי טוסט זה 10 שנים. אין סיכוי שאני אסבע מהחצי טוסט הזה. אני לא יודע איך אני אחזיק עד הצהריים. אני אצטרך לשתות המון המון מים. אני לא יכול לשתות המון מים, אני יכול לשתות רק מה שמיילו שותה. היום תעשה מאמץ לאכול הרבה, כי אבא חייב לאכול המון. לכל אחד הכוס שלו. לטוסט אני יכול להתרגל, אבל לא יודע איך אתה אוכל כל כך מעט מיילו, אכלת כולה עוגיה אחת, שני ביסים וחצי מהטוסט. מסתבר שמיילו אוכל עוד יותר פחות ממה שאני חשבתי. היום אנחנו הולכים ל... יא! יא! לא שומעים אותך מיילו, מה נסגר איתך? אתה לא אוכל היום? לא! יא! יא! השעה 11 בבוקר והמשפחה בדרך לים. אתה יכול להגיד לי מה אתה אוכל ושותה כדי שאני אוכל גם ואני אשתה גם תפוח ומים. זה אומר שגם אני צריך לאכול תפוח. אבל אני הצטרפתי עליכם בבוקר לאכול. אממם. כשנגיע לים אני מאוד מקווה לאכול איזה נשנוש קטן, איזה ארטיקוני קטן. אבל אני לא אוכל. שמע,
נחמד, איזה סדר. נראה לי קראת לי תור עטוף. הגענו לים, סוף סוף, איזה ים כיפי. עכשיו זה השלב שמיילו... שמעתם מה הוא אמר? זה אומר שגם אני מקבל ארטיק. וואי וואי, איזה ארטיקים יש פה, אימא לי. כזה? כן. כדורים כאלה? זה אומר שגם אני אוכל את הדבר הזה. מה זה בכלל? שוץ? כדורים קפואים? כמה זה ביחד? אחד הארטיקים היקרים שמצאתי פה בחוף. אתה יודע איך לאכול את זה? כן, תראה לי. תראה לי איך אתה אוכל, תלמד אותי. וואי, זה אחד הדברים הטעימים שתדע לך. טעים לך? כמה זה טעים מ-1 עד 10? וואי, תראי, הוא מכבד אותי. הילד לא מרוכז בך כרגע. תן לו, תעזוב אותו בשקט. שחרר אותי, אבא. חפרת. מיכאי. איך המבצר שלך מתקדם? היי פה לשחק, קדימה, לעבוד. אה, מה אתה שואלי לרגל? היי, זה הרגל שלי. לא. הצילו! אפשר לדעת מה את עושה לי פה? גוברת אותי! גוברת אותי! הצילו! באי לו, תתעורר כבר, תתעורר! מה הלכת לי לישון? צריך לאכול לו ברת צהריים, אני גובע מרעב! לא אכלתי מהבוקר! רגע, אתה פה! הצילו! מספיק עם זה! שמישהו יחלץ אותי מפה! מאוד חושש שאני לא אצא מפה חי! אמא, תצילי אותי, אני מתחנן! הביאו לי קריש, שייך לשכב, הם רוצים לקבור אותי פה חי! באי לו, באת להציל אותי! תודה באמת, אני הייתי פה קבור, כמעט חצי גוף שלי היה בתוך האדמה, בתוך החול. מרתק. המצב הסתבך לחלוטין, כשאני אומר הסתבך, אני אומר חבל לכם על הזמן. אני אוכל כמו ילד בן שנתיים היום, והילד הזה פתאום החליט, מה? זה הזמן שאני אמור לאכול ארוחת צהריים. מה אלו, למה אתה ישן עכשיו? אני שומע את הבטן שלי, מורן, את שומע את הבטן שלי? רק מה יותר חזק, הבטן שלך או הנחירות של מיילו? מיילו נוחר, הבטן שלי מקרקרת ויש פקק נורא. אני רעב עד כדי כך שאני יכול לאכול את המצלמה, תיזהרו שם בבית. מיילו, מה זה? ככה אתה אוכל לפניי? מיילו התעורר בשעה טובה, והוא קם עם תיאבון, ללא ספק. הנה הצלחת שלי, שניצל ופתיתים. וואי, אתה יודע שלא אכלתי פתיתים ושניצל מאז הצבא. אני אוכל עם הקף של מיילו, וצלחת של מיילו, ותוכל של מיילו. זה טעים! כל הכבוד, אמא. אתה אוהב את האוכל של אמא? כן. ראש אמא לא שמע את זה. אתה אוהב, אתה אוהב, אתה אוהב. אתה רעב, אתה רעב. אתה אוכל של אבא, אתה אוהב? כן. נסיכי שלי. אני חושב שזה אתה הכנת, אני אומרת. מי הכין את האוכל, אתה יודע? אמא. אמא הכין את האוכל. לחיים. אחד גדול לך ואחד גדול לי. אה, כל אחד אחד? כן. אתה הצלת אותי. נכון. בזכותך? נכון. אני אהיה שבע. עוד פעם אתה מקרסם כמו אוגר. נראה לי אחרי שאני אסיים את המנה הזאת, אני ארצה שכבר יגיע הערב. אתה יודע למה? למה? כי נאכל כבר ארוחת ערב. אבל זה לא רוצה שיהיה. אז מה אתה רוצה שיהיה? שיהיה רק בוקר. בוקר? אני חולה עליך, משוגע עליך. ככה הצלחת שלו נראית בסוף ארוחת הצהריים שלו, וככה הצלחת שלי נראית. הוא לא אכל את הכל, אז גם אני לא יכול לאכול את הכל. מה אנחנו הולכים לאכול ארוחת ערב, מיילו? פיצה! יש, אני מת על פיצה! אבא כדור שלנו למטה! אוי אוי אוי! מה זה, גדל לך גיבנת? אתה הגיבן מנוטרדם? הנה, אבא מביא את הכדור. גם לך יש תינוק? מה זה, כל כך מהר אני אהיה כבר סבא? מה, יש לך תינוק בתינוקת, מיילו? בן! איך קוראים לתינוק שלך? בן! שם יפה. מיילו, מה אנחנו אוכלים מארוחת ערב? אוקיי! עוד פעם אורז! אורז ומים? וכלום! אורז, מים וכלום. זה מה שאני הולך לאכול ארוחת ערב, מיילו? אורז עם קציצות. זה בדיוק מה שאני הולך לאכול. ואתה תגמור את כל זה? כי אני מאוד רעב, אני רוצה לאכול מה שאתה אוכל. שמתי לך מים!
שמת לי מים? וואו, איזה חמוד אתה. איזה נסיך, אתה דואג שאני אשתה כמוך, כל הכבוד מלך שלי. מי רוצה שאני אשים לו לזניה? אני! גם לזניה אתה רוצה? אין מקום, מיילו. מה קרה? היום אני אוכל כמו ילד בן שנתיים. די, שמת. הנה הגיעה הצלחת שלי. איזה מנה בדיוק או שלך. כל זה נכנס אליך פנימה לתוך הבטן? לחיים. אני איתם ראשון? מה עשיתם היום, נימי? טעים מאוד, וואו! זה אורז, רוטב, שועי, תפוחי אדמה וקציצות. האמת היא שזו מנה די ענקית לאלה בשנתיים. תפוח אדמה טעים. אני מצפה לזה מאוד, וגם שם זה שיש מיץ. יכול לגור בשנתיים? קיצה גם לא? לא רק כמו שחשבתי שזה יהיה. מה אתה? אתה גם, ואני פיזי. מיילו החליט שהוא לא כזה רעב היום והוא לא אוכל כל כך הרבה את ארוחת הערב שלו. אתם רואים מה קורה פה? תודה רבה מיילו. ככה אתה מתחשב באבא שלך? ככה אתה מתחשב באבא שלך? ככה אתה מתחשב באבא שלך? זאת הצלחת שלי, זה מה שאני אכלתי. האמת היא שאני אומרת, אני אכלתי יותר ממנו כי די, אני מת ברעב, לא אכלתי כלום כל היום. זה מה שהוא אכל. זה נחשב לאכול יפה? אז עכשיו הגיע הזמן לקי? מה? מה זה קישק? אוי, הסיפור שלי. על מה אתה אומר לי תודה? מי רוצה גלידה? אני ואני. טעם שוקולד, טעם תות וטעם... פיסטוק. פיסטוק. זה הכינוח שאנחנו הולכים לקבל, מיילו? כן. תביא לי את הכדור. כמעט הכדור עף עוד פעם. לא. היי, הצלחתם עוד פעם! הנה, הגיע הזמן שלא חיכיתי יותר מהכל, וזה זמן נקי. נוח! ומה לא קיבל שניים? כי אחד הוא בשבילי ואחד הוא בשבילך. איזה כיף לאכול קינוח. מיילו, הכל בזכותך. נשיקת גלידה. אז זהו, נראה לי שלא יהיו עוד ארוחות לך היום, נכון? זהו, זאת הארוחה האחרונה, ואז אתה מצחצח שיניים והולך לישון. סיימנו את האתגר של לאכול כמו ילד בן שנתיים למשך יום שלם. מה אתם את הסרטון הזה? תנו בלייק. אם הסרטון הזה יגיע ל-10,000 לייקים, אמא, תאכל כמו מיילו למשך יום שלם. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ של אמא ושל מורן או שלי, תמחו את כפתור הסאב וצלצלו בפעמון, כי אתם יודעים שאנחנו אוהבים לשמוע את הדינג דינג דונג. אז עד הפעם הבאה, נשיקות ויאללה ביי. ביי.